חפץ חיים יום אחד הגיע אליו מישהו לבקר אותו. חפץ חיים זצ"ל היה גר בפשטות, שיא הפשטות. אז יום אחד הגיע אליו מישהו לבקר אותו, אחד התלמידים שלו, והוא רואה ספה, קרעים וזה. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, איפה העניונים? איפה כל הרהיטים? איפה זה? אז הוא אומר לו, חפץ חיים, הנה, יש פה רהיטים. אומר לו, אבל הרב, איפה הרהיטים? מה זה? אז החפץ חיים הפך עליו את השאלה. אומר לו, ואתה, איפה הרהיטים שלך? אומר לו, מה זאת אומרת, כבוד הרב? אני נמצא בדרך. אומר לו, חפץ חיים, גם אני נמצא בדרך. אני לא נמצא בתכלית. אני נמצא בדרך, אז מה זה משנה? אנשים משקיעים, הון תועפות, מיטה כזאת, עשייה כזאת, שיהיה לי חלון כזה, ווילון כזה, ושברכב יהיה ככה, ושכיסא כזה, וכזה, וכזה. הקדוש ברוך הוא אומר, בסדר. אבל יש לו שאלה אחת לאדם. התענוג הזה שלקחת בעולם הזה, ברכב הזה, בבית הזה, במזרון הזה, בבשר הזה, היה לו צד להגדיל את הרוחניות שבך? זאת אומרת שהאדם בעולם הזה כך. אבל המצב שלך בעולם הזה היה גם כן מורכב מהמחשבה מה יהיה לעולם הבא. ותדעו לכם שכשבן אדם מכניס את המחשבה הזאת לראש טוב טוב, הכל פתיר. הכל פתיר. בעיות בזוגיות, אכזבות, הכל פתיר.